הוא נראה עסוק. אנחנו הולכים לרעיון שם. בית המסעדה. הוא חי על הקצה. שלום רוני. אני לא שומע כלום כי הגיטרה במוח שלי. נהדר, זה התחלה טובה. Me and Adam are good friends already. That's good. ומה יש לך להגיד? אנחנו מראיינים. לא, אני מראיינת. Thank you so much, Warsaw! We're the common bond.